בפנים הארץ. יעשה שם חם מהרגיל עד שרבי. בחסות ארקיה, מקדימים להזמין חופשת קיץ במלון מג'יק פלאס אילת, שני לילות כולל טיסות לזוג ושני ילדים, רק ב-3,500 שקלים. ארקיה. עד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יאני! צהריים טובים, קטן בשתיים, מדורת יום שלישי בשבוע, שעה 2:04 כאן ברדיו חיפה. הליגה הלאומית הגיעה אתמול לסיומה, וקיבלנו דרמה חסרת תקדים, מרגשת, דמעות, מתח, לחץ. יש לנו שתי עולות חדשות, נס ציונה חוזרת לליגת העל, אחרי 51 שנים, הפועל כפר סבא של יצחק שום, חוזרת גם היא בגדול. בדקות הקרובות נדבר, נסכם, נראה מה כל כך מיוחד בליגה הלאומית הזאת, שתמיד, תמיד, תמיד משאירה אותנו במתח עד הסוף. לכל מי שרוצה להיות לשידור, 0526-250-250, אני פה לכל שאלה. חברים, בואו נתחיל. צהריים טובים למשה פרימו, ערוץ הספורט. מה קורה, פרימו? אהלן, יניב, מצוין. צהריים טובים ליונתן כהן, אבל רגע לפני, זה יונתן כהן, ערוץ הספורט, מומחה לליגה הלאומית, אוהד הפועל קטמון ומנהל ערוץ החיים הטובים בעמוד האינסטגרם האישי שלו. עכשיו יונתן, אתה יודע גם למה אני אומר את זה, ואני רוצה שגם פרימו שומע אותנו, אני ובן פורט יושבים לפני, ואני חייב לשתף את המאזינים ואת כולם. אני מדי יום עוקב אחרי האינסטגרם והסטורי של יונתן, ואני כל פעם שאני רואה את האינסטגרם שלו משה, אני נשען אחורה, ואני נהיה רעב, ואני לא מבין למה אף פעם הוא לא מזמין אותי, ואני כל הזמן אומר לו. הסוף שאין לי אינסטגרם. אתה לא עוקב אחריו, אתה לא רואה את זה? לא עוקב אחרי אף אחד, לא חלילה, יונתן, זה אחד האנשים האהובים עליי, לא עוקב, לא... משה, ערוץ החיים הטובים, עזוב אותך. בסדר, אבל אתה יודע שאני אוכל שני ביסים בסווה, אז מה זה יעזור? בסדר, לא, אבל אני אוהב יותר, אני אוהב סירים שלמים, הוא אוכל את הדברים שאני אוהב, אבל לא צמס פעם, יונתן, קטן, אני באזור, לא באזור, משהו, מה? אני מזמין, אין לך מה לדאוג. שלום למספר 20 האגדי והאהוב, שלום מועד. יונתן, יונתן, אני לא אמור יפק, אני אזמין אותך. עומרי אפק, הארג'ים הגדולים. די, שיחקתי איתו כמה שנים, תפסיק, נו, יונתן, חלס. די, אני מכיר אותו מקרוב. חלס, נו, טוב, יאללה, בסדר. נשמה גדולה, כן. אני מת לאכול איתך, חלום שלי. אל תדאג, אתה תאכל אצל אמא שלי קובה אדומה אמיתית של עיראקים, כמו שצריך. אתה קורא לי ואני מתייצב, מבחינתי, תגיד לי עכשיו, אני בא עכשיו. בכיף, חברים. גם אני קובה אחד גם יכול לאכול. סגור, פרימו, אתה בפנים. פרימו גם אכלתי כמה ארוחות טובות, הוא פרטנר נהדר, גם אחרי גם בגזרה החדשה ובסדר, אנחנו נפנק אותו. יש גם עונות קטנות. חברים, תשמעו, אני חייב שתעשו לי קצת סדר. הליגה הלאומית הזאת היא ליגה מטורפת. אתם יודעים, אתמול אני ראיתי את מחזור הסיום. אתם עוקבים אחרי הליגה הזו יותר מקרוב. יונתן, אני רוצה להתחיל איתך, כי באנו סיום יוצא מן הכלל, סוער, מרגש, מותח. היה שם הכל אתמול בערב. לגמרי, ושבאמת כשבא תסריטאי, אתה יודע, או בבתי הספר לתסריטאות, מגיע המורה, המרצה בשיעור הראשון, בבית ספר לתסריטאות, ואומר, טוב, סיפור טוב מורכב מא' ב' ג' ד', לפני הכל, ואני חושב שהליגה הלאומית סיפקה את זה אתמול, את כל התנאים לסיפור מעולה, ותשמע, אתה יודע, אם אני הולך צעד אחד קדימה, ואתה יודע, לוקח אותנו כבר לסיפור ולניסיון שלנו להסביר למה זה קורה, ואיך זה קורה כמעט כל פעם, אז בשורה התחתונה זה מתחיל ונגמר, לפחות ברמת הבסיס, בעניין הכלכלי. כשהפערים הכספיים הם לא גדולים בין הקבוצות, זאת אומרת, ודאי שיש קבוצות טיפה יותר מבוססות, יכולות להרשות לעצמן יותר, אבל עדיין זה נע על איזשהו ציר סביר, זה לא נגיד כמו בליגת העל, שיש לך מכבי תל אביב עם, סתם אני זורק מספר, 120, ויש לך רעננה עם 15. בלאומית הפערים הרבה יותר קטנים, זה, אתה יודע, בין 3 ל-2, בין 2.5 ל-2.7, וכשאלה קבוצות הגזרה,
זה מייצר לך ליגה שבבסיס שלה היא תחרותית הרבה יותר. שוויונית. ובאופן טבעי זה מגיע לישורת האחרונה. אבל אני רוצה להגיד, כן. להמשיך את המילה של יונתן, תסריט שאף אחד לא חולם עליו בתחילת העונה. תראו מה קרה במשחק אתמול בין אפולה לכפר סבא. בתחילת העונה, אופיר חיים, ותראו... מדהים, אני, מדהים, הסיום, סיפור מדהים. כן, הסיום שלי יהיה שאנחנו, אם יהיו אנשים כאלה בכדורגל, אנחנו נשאר ליגה קימל. ומה הכוונה? שאופיר התחיל מאמן. אנטבי עוזר מאמן. אופיר הלך לאמן את הפולטי בליגת העל. אנטבי לקח את המקום שלו. מגיע מחזור אחרון, שני המאמנים שהכינו את הפולה לסוף העונה משחקים ראש בראש. ואז נגמר 3-2 בדקה 97, ונצרת עילית כועסת, אנטבי כן צריך לאמן, לא צריך לאמן. אם אנחנו נמשיך עם העניין הזה, שכל משחק מחשוב במחזור האחרון שהוא לא ספורטיבי, בואו נזכור את הכדורגל. אתה יודע מה, תמיד יהיו את הספקולציות האלה, אבל זה כבר, אתה יודע, זה כבר לדיון אחר. אבל באמת, כמו שאתה היית שם אתמול, ראיתי אותך, ישבתי בבית וראיתי את שחקני כפר סבא קופצים, השתוללים לך, היית חלק מהאווירה. לפני שנדבר על הדרמה ועל מה שהיה שם, אתה באמת הרגשת אולי שהיה משהו, הרי יש לא מעט טענות. אני אגיד לך בדיוק מה היה. אתה מכיר כל כך הרבה את הכדורגל, אי אפשר לעבוד עליך, היה שם משהו? בדיוק, אז אני רוצה להגיד לך, ואני כל כך מנוסה בדברים האלה, ותאמין לי, אני אקלוט בדקה, גם יונתן, אם יש מחירה או מחירה. תשכחו מזה, לא היה כלום. אני אגיד לכם מה היה. אפולה נתנה את כל כולה במחצית הראשונה, הובילה 2-0, מטבע הדברים. כל משחק, גם באמצע העונה, כשאתה יוצא במחצית 0-2 ואין לך מה להפסיד, אתה רוצה לעשות משהו, אתה תוקף יותר את הקבוצה שעושה 2-0. עשו 2-2, בדקה ה-90, נפצע בצורה קשה בנג'מין קוקו. 5-6 דקות הפסקה במגרש. אין לי ספק ששחקן יכול לעבור לשחקן אחר. בחיית רבק, תעזור לנו זה. אין לי בעיה עם זה. להגיד לך שמישהו מחר, מישהו פתח רגליים, יש בלם בשם נועם גמון. נועם גמון, הבלם של הפעולה, הציל אתמול בגופו 3 כדורים שהלכו לרשת. אז אני שואל אותך, מה, נועם כולם מחרו ונועם גמון לא? עזוב, אין את זה. כפר סבא ניצחה בצדק. למה אני אומר ניצחה בצדק? כי אם נצרת אלית כועסת, אנטבי, מנטבי, תסתכלי על עצמך איך לא ניצחת איזה 8-9 משחקים. נכון, הם הוא בפער של איזה 10 נקודות, אם אני לא טועה. אני חייב להתייחס לעניין הזה, כי אני בדיוק כמו בנושא הקודם, מעדיף להסתכל בפרספקטיבה רחבה. קודם כל, ברמת הבסיס, אני מפרים פה ב-100%, לא היה, גם אם דברים נראים לפעמים לא טוב, זה לא בהכרח אומר שהיה פה משהו לא קשר. ובהסתכלות רחבה יותר, בסופו של דבר, שאתה בוחן ליגה לאומית על פני 37 מחזורים, אתה אומר, שתי הקבוצות שהגיע להן לעלות ליגה, כשאתה מחבר ומשקלל את הכל ביחד, אלה שתי הקבוצות שהיום חוגגות עליה לליגת העל, זו השורה התחתונה, ואת זה צריך לזכור. פרימו, שאני רוצה קצת, אני רוצה טיפה להתקדם, אני מסתכל על נס ציונה, על כפר סבא, יש להם זכות קיום בליגת העל שנה הבאה? מבחינת תקציבית, מבחינת שחקנים, הם יכולים באמת להעמיד קבוצה שתתמודד? תשמע, בוא נגיד ככה, אני אומר לך, קודם כל, כל בעלים של קבוצת כדורגל בליגה לאומית תיתן לך הסבר, אם תשב אותו על הנייר ויסביר לך שביונתן הרבה יותר מעורב בקטמון, הוא יכול להסביר את זה אפילו יותר טוב ממני, שבליגת העל אפשר להחזיק קבוצת כדורגל. עכשיו תשמע, כשאתה עולה ליגה, אתה לא הולך ואתה אומר, וואלה, בעונה הבאה אני הולך להילחם עם מכבי תל אביב ומכבי חיפה. זה לא העניין. חדרה הוכיחה לנו אחרת. השנים האחרונות, בגלל השידורים המעולים של ערוץ הספורט בליגה הלאומית, אנחנו צופים בשחקנים שלא נופלים ברובה משחקני ליגת העל. אז נכון, מבחינה אחת אתה אומר, רעננה, אשדוד, כפר סבא, קבוצות מהסוג הזה, לא היה לך כיף לראות אותם במשחקים ביניהם בליגת העל. מה, שנה הבאה יש לך חדרה, רעננה, נס ציונה, כפר סבא, חלילה, אני לא מזלזל, אבל זו ליגת העל, אתה מבין? אני אומר ליגת העל, אבל תמיד בליגת העל יהיו לך 5-6 שהן פחות טובות, 5-6 קבוצות, הן פחות טובות מהאחרות. יש שחקנים, להגיד לך שכפר סבא ונס ציונה עולות וישר יורדות ליגה? לא, אני לא יודע איזה קבוצות יעמידו חדרה ואשדוד. כן, יונתן. בדיוק, אז אני אומר דבר כזה, יש להן זכות קיום, תשמע, נס ציונה על פניו זה מועדון שהוא מאוד מאוד גבולי וספק אם מוכן, אבל הנה בדיוק אמר פרימו, המודל החדרתי, מה אתה צריך? לפגוע בזרים, לעשות כמה התאמות טקטיות, עוד איזה ישראלי סביר ושני ילדים טובים, ואופ, אתה יכול אפילו להיאבק על פלייאוף עליון בקונסטלציה מסוימת. נס ציונה זה מבאס, אין להם מגרש ביתי, אין שם באמת קהל. כן, זה עוד יותר גרוע, אני מניח שאני אמצא את עצמי לא מעט פעמים שם, אפרופו הסטורי, עם שלום עובים, יש אוכל טוב באשדוד, קטן אוכל טוב מאוד, נכון. מתקדמת מאוד בקטע הזה, אבל נכון. ברצינות זה יפגע מאוד בנס ציונה. כפר סבא מנגד, תשמע, לו רק היה שם מגרש ביתי אמיתי, ולא הכיעור הזה שנקרא לויטה, זו קבוצה שהיא בקלות, גם עם מחלקת הנוער, גם עם מה שקורה שם, בקלות קבוצה
לגיטימית ביותר בליגת העל, בצמיתות אפילו. משה, אתה יודע, אני חייב שתעזור לי קצת. יש לא מעט משחקים שאני רואה בליגת העל, וואלה, אני יושב בבית עם הבן שלי שהוא עד מכבי חיפה שרוב, ויש משחקים שאנחנו חושבים, אנחנו, אתה רואה אין קצב, אין תשוקה, אין טירוף. שאתה רואה את המשחקים בימי שישי, לפעמים אתה רואה משחקים ושחקנים וקבוצות עם יותר לעד ויותר תשוקה ויותר טירוף, וזה נראה לך אפילו, אני לא יודע אם האיכות היא יותר גבוהה, אבל יש תחושה של משהו אחר. אני לא יודע איך להסביר את זה. אני אסביר את זה במילה אחת. כן, יש להם תשוקה, אבל כמו שיונתן תזוכת את המשפט הראשון שלו, ליגה לאומית היא הרבה יותר צפופה. אין הבדלים גדולים בין מקום מספר אחת. כן, אבל משה, חוץ ממכבי תל אביב השנה בכדורגל הישראלי, לא ראינו פערים כאלו גדולים. אתה יודע, כדורגל, ליגת העל שלנו היא די בינונית. לא ראית פערים מקצועיים. נכון. הפערים, בוא נאמר, כשמכבי חיפה יוצאת למסע רכש, לעומת נס ציונה שיוצאת למסע רכש, זה פער שהוא מפלצתי. ללא ספק. כשרמת השרון יוצאת לרכש וקטמון יוצאת לרכש, אתה יודע, אתה פוגע פה עם שחקן, שם נופל עם שחקן, ופתאום כן. הקבוצות שהן יכולות להיות שוות. תמיד בליגת העל זה לא מתקיים. תנאי הפתיחה הם שונים. זה אי אפשר להתעלם מזה. אין ספק. תשמע, יש גם תפריד בעניין הזה, אני חייב לומר לכם. אני לוקח את עמית זנטי וירדן שואה. כן. האחד עבר בעברה ענקית מבני יהודה למכבי חיפה. זנטי הושאל בקטן ממכבי חיפה לבני יהודה. מי חגג בסוף העונה? אין לדברים האלה הסברים, אין לדברים האלה תשובות, לכן אני אומר לך, כל שחקן יכול פתאום לבוא, נס ציונה, כפר סבא, באמצע העונה, תבוא קבוצה גדולה, תגיד, וואלה, מה, לא, איך לא ראינו דברים כאלה. זה קסם של הליגה הלאומית, שאין הבדלים. הכישלון הגדול, לדעתי, כן. זה שתי קבוצות שאני אמרתי עליהן, זה נצרת אלית וקטמון. לא היה לי ספק לפני חודשיים שאנחנו... שעה, בוא נשמע מיונתן, שיסכם את העונה של קטמון. מפח נפש גדול, מבאס נורא ברמה הפרסונלית, שגם הכדורגל הפסיד לפחות בשנה אחת מועדון שמוכן לליגת העל, בשל לליגת העל, מעבר לכל גם סיפור טוב, מועדון שאתה רוצה לראות אותו בליגת העל שוב מהמקום המשוחד שלי. ברמה של מה שקרה השנה, זה התחיל מדהים, אסור לשכוח את זה, זאת אומרת שעד דצמבר קטמון שיחקה כדורגל מטורף, הביאה תואר ראשון נכון. בתולדותיה, או תואר ראשון להפועל ירושלים, מאז גמר הגביע ב-73, ופתאום זה נכבה. ובשלב הזה המועדון נדרש לשורה של החלטות, מה זה המועדון? זאת אומרת, הצוות המקצועי, והמועדון נדרש לשורה של החלטות שהיו... פופולריות בשעתן באופן כזה או אחר, או הגיוניות בשעתן. ובעצם כאן הייתה סטייה מהדרך של קטמון בשנים האחרונות, ואמרו, אנחנו מניחים לדרך ומנסים להשיג תוצאה בכל מחיר, ועשו מהלכים שלכאורה פחות מתאימים למועדון, אבל אולי כן היו נכונים באותה עת מבחינת הדרך, יאללה, בוא נביא עכשיו שחקן שיהפוך את הכל, שובר שוויון בליגה, למרות שהוא פחות מתאים לנו, וזה לא הלך. וזה לא הלך, וזהו, זה מבאס נורא. אני רוצה אבל הדבר היפה, רק במשפט, במשפט אחרון, אוקיי. הדבר היפה הוא שכשמועדון הכדורגל שלך נמצא בידיים טובות, אז אתה יודע שאם לא הלך לך עכשיו, אתה תחזור, ההזדמנות הזאת תחזור שוב. בדיוק כמו מכבי נתניה, אגב, שמתוסכלת מגמר הגביע. רגע, חכה, שרתי את זה לפרימו לסוף. חכה, אני רוצה לשאול את פרימו בסוף. רגע, עוד מעט נתניה, אבל אני רוצה להגיד משפט ליונתן. באמת, אני מאוד מחבב את קטמון. אתה יודע שאני אוהב קבוצת תועדים. הקבוצה שלכם היא מאוד מיוחדת. הנה, איזה אוהד שרח פעם אחת, שאתם אותו הסוף. מה אני רוצה לומר? לא, גם במצב הזה שהיה לכם דרך וכל הדברים הטובים, ללכת על יוסי מזרחי ורנדל, יפשו, תשמע. יש פרשנים שקל להם לדבר, בדיעבד אתה יכול להגיד הכל. היו עדים לזה בערוץ הספורט, שאני אמרתי, יונתן, יוסי מזרחי וערן לוי זה לא מגע קסם. לא תקבלו מהם את זה, כי ערן לוי הוא טוב רק בנתניה. יוסי מזרחי כבר עייף. אני היום אומר את זה, אבל אני אמרתי את זה ביום שזה קרה. זה שתי החלטות מקצועיות לא נכונות. אני יודע שהיום קל לדבר שזה כמה חודשים אחרי על הכישלון, אבל אני חושב שמועדון כמו קטמון, אם היית אומר לי קבוצה אחרת, נניח נצרת אליט או אחי נצרת היו עושים את זה, בחיים לא הייתי אומר לך את זה. אני חושב שאני מסכים איתך, אגב, אני מסכים איתך בטח ובטח בדיעבד, ואני מסכים איתך, אני חושב שבאבולוציה של מועדון צעיר כמו קטמון, הטעות הזאת היא חלק משמעותית מהדרך, וצריך מה שנקרא לשוב למסלול וללמוד ממנה. צריך באמת לנסות להבין מה קרה, אני חושב שאתה נוגע פה בנקודות העיקריות, ואתה יודע, לחזור לדרך. יונתן, אתה לא רוצה להיכנס שם לעניינים? אולי תנהל את ההצגה קצת מקרוב יותר? אתה לא רוצה להיכנס שם לעניינים? אולי אתה יודע, תנהל את... הוא נהל מאחורי הקלעים. לא, אבל למה? בפרונט. למה, יונתן, בפרונט? קח את זה לידיים שלך.
אני אוהד, אני בא עם הבן שלי, אני גאה באנשים המעולים שעובדים שם ביום יום ועושים עבודה גדולה וימשיכו לעשות, ובאמת זה עניין של זמן שהמועדון הזה יהיה בליגת העל. זה היה צריך לקרות כבר עכשיו, אבל גם אם זה ייקח עוד שנה שנתיים בדרך הנכונה שהמועדון צריך ללכת בה, זה יקרה עוד שנה שנתיים, ולא, אני לא... אני נשאר איפה שאני, טוב לי איפה שאני, יש אנשים מעולים שעושים את העבודה, ממש. פרימו, תגיד, מכבי נתניה, מה, עד כמה התאכזבת? דיברנו פה ביום המשחק, היית בטירוף, היית בטוח שאתם לוקחים. מה אמרתי? לא, מה אמרתי? אתה זוכר? פנדלים. אמרת לי פנדלים. אמרתי פנדלים, למרות שאמרתי שאני חושב שעמוס בסופו של דבר יעצור פנדל אחד, זה קרה בדיוק הפוך, אבל אתה יודע מה זה פנדלים? יניב, אתה עמדת במעמדים האלה, יונתן ואני לא היינו בגמר גביע, אני רוצה להגיד לכם משהו אחד, כן. ואני אהיה פה די קשה עם הקבוצה שאני מאוד מאוד אוהב. אוקיי. תראה, המילה אכזבה היא מילה פסיכולוגית. אתה יודע מי מוכזב? אני מוכזב, אייל סגל מוכזב, האוהדים מוכזבים, הם מוכזבים. מי שקשל זה המאמנים והשחקנים. כי אם אני לוקח את המשחק הגמר הגביע, אלי מוחמד בחוץ, כל אלה שישבו לי ידי בתא העיתונות, אני תפסתי את הראש, אמרו לי מה קרה לך, אמרתי, הפסדנו את המשחק. לא מוציאים את אלי מוחמד, השחקן היחיד בטח נגד בני יהודה, שיכול לקחת כדור בסמי עופר ולהתקדם מהקשור. היה פצוע, הוא נפצע. לא היה פצוע, לא, טעות, אמרו לכם משהו שהוא טעות, הוא יצא רק בגלל צהוב. אייל סגל אמר לי מיד אחרי המשחק, הוא היה על הקסקס לקבל אדום, והם פחדו, ישב להם בראש מיקי כחלון, הוציאו אותו בגלל צהוב, טעות ענקית. מלמד יצא בגלל פציעה, זה כן, הוא עלה קצת פצוע. הרג אותם. עכשיו אני לא בא בטענות לקניקובסקי, הוא הכי טוב על המגרש. אני אומר, עברת את גמר הגביע, קיבלת 10 שחקנים מחליפים מבני יהודה לעוד גמר, שיכניס אותך לאירופה, 10 שחקנים מחליפים טובים יותר מהרכב הראשון של מכבי נתניה. בזמן האמת, בתי נמדד מאמן ושחקן, בזמן האמת, הם כשלו. פרימו, אבל אתה יודע מה? אוקיי, כשלו בגמר גביע, אבל הנה יום שבת, יש להם עוד גמר גביע מול מכבי חיפה. הם מסיימים מקום חמישי, אין להם שום סיכוי לנצח את מכבי חיפה, הנה אני אומר לך. מכבי חיפה תנצח את נתניה, גדול עליה לשחק לי אולסה קיניש בצ'יראי. יונתן, בוא תעשה לנו גם. השחקנים המחליפים הם לא ברמה של שחקני ההרכב הראשון. יונתן, דעתך, יום שבת? רוצה לסנגר למכבי נתניה, רגע, אני חייב נאום הגנה למכבי נתניה. א', בגדול, ודאי, מבחן התוצאה, פרימו צודק. תשמע, הסיפור הזה של אירופה הוא לא כזה גורלי בעיניי. בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על הזכות במרכאות, להיאבק על ההדחה מול קבוצה פינית באיפשהו ביוני. וואלה, בול, נכון. אני, הלוואי וזה יהיה אחרת כמובן, אבל לא יודע. סביר להניח שאתה צודק, יונתן. כן, ואני אומר את זה בכאב כמובן. ומנגד אני רואה, תשמע, מכבי נתניה, מועדון בגדילה, מועדון בהתפתחות, מועדון עם נכסים מאוד מאוד איכותיים ברמה של בעל בית רציני, עם אג'נדה מובהקת ובשיתוף פעולה עם הקהל, עם צמד מאמנים מעולה, עם שחקנים, בסיס טוב שהוא שייך למועדון, אז לא הצליחו, אז כשלו. אז אתה באותה תחושה כמו שאתה עם קטמון. הם ישובו לרגעי המפתח האלה. לא, יונתן, על זה אנחנו לא מתווכחים. יונתן, סליחה שאני מתווכח. בגלל זה אני הרבה יותר סלחן. זה קורה שכושלים ברגע האמת. הנה, גם קטן בטח הפסיד במשחק גמר. אני? מה, מעולם לא לקחתי גביע, הייתי באיזה 5-6 גמרים. הפסדתי אליפות בקיזוז בדקה 92. אתה יודע מה זה? נכון. אבל אחרי זה לקחת אליפות. אחרי 10 חודשים לקחתי אליפות, אבל עדיין יש לי צלקת רעה כזאת. אוי, אוי, אוי. אבל אני רוצה רק מילה להגיד, יונתן, מה שאתה אומר, אתה צודק, זה לא מה שאמרתי. אני אמרתי נקודתית, העניין של אירופה, עכשיו שדיברו על אירופה, שאני לא מעניין אותי אירופה, אני משחקים. אני מדבר, בהחלט יש בסיס, ויש עתיד, ויש את הבעלים הכי טוב שיש, ומאמנים מהטובים ביותר בארץ, יחד עם יוסי אבוקסיס, תסכימו איתי, אבל אני אומר, בנקודת הזמן הזאת, הגעת לגמר גביע, ו3-4 ימים אחרי זה לנקודה שכולה, כל הזמן נעדרה פיצק, אירופה, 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 בשני המשחקים האלה הם כשלו. אל תגידו לי, בוא נראה מה יהיה בשבת. חברים, אנחנו חייבים לסיים. אני מודה לכם מאוד. יונתן, תגיד, מה עם המסיבות ברובי? יש משהו? זה קיים? 5 ביוני, יום רביעי, 5 ביוני. צמס לקטן, צמס, תזכיר לי. 5 ביוני זה יום היסטורי, זה היום של מלחמת ששת הימים. בבקשה. פרימו, אתה מגיע? 5 ביוני ברובי. יאן? תשאל את יונתן אם עובר לו ערב בלי שאני מגיע. אני לא מתחיל בלי שפרימו. חברים יקרים, אני מודה לכם. שיהיה לכם אחלה יום, יונתן כהן, משה פרימו. תודה. ביי, אחלה יום. תודה, חברים, נתראות. בן פורט, מה קורה? אז אני יניב, צהריים טובים. אחלה יונתן, אחלה פרימו. אחלה, אחלה. באמת, נהניתי מאוד לשמוע אותם. שנייה לפני שנצא לפרסומות, אז גם היום אנחנו עם הפעילות של בורגר סלון, אז כל מי שחושב שהוא מומחה בכדורגל ויודע הכל על מכבי חיפה והפועל חיפה, אז השבוע בורגר סלון, המומחים לבשרים, בוחנים אתכם, המאזינים,
שלחו לנו וואטסאפ עם המילה בורגר סלון למספר 0526-250-250, ובהמשך השעה נעלה אחד או אחת מכם לשידור, ונבחן עד כמה אתם מומחים בכדורגל. אם טענו נכון על מספיק שאלות, תסקו בארוחה זוגית מתנת בורגר סלון. רשת בורגר סלון מבית לימוזין, עכשיו באצטדיון סמי אופר, אווירת ספורט עם מסכים ואלכוהול. זה הזמן שלכם להגיע להתחמם לפני המשחק או לחגוג אחרי, עם המבורגר מבית לימוזין, מבשר עגל, טלה משובח, ובמהלך השבוע ממבצעים 1+1 על כל הבירות. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בחסות מונסניור, 38 שנות ניסיון, כי יש רק בית אחד לחליפות לגבר. מונסניור, הרצל 48, והחנייה חינם. בקרוב הוא חוזר. פסטיבל הסטודנט המשותף בטכניון 2019. רדיו חיפה 107.5 ו-99.5 בשידורים חיים מההופעות הכי שוות. ברביעי, קלין בנדיט, משה פרץ, מוניקה סקס, אברהם טל, סקאזי, סטטיק ובנאל, בלגן. וביום חמישי, פול טראנק, איתי לוי, נצ'י נצ', נתן גושן מארח את אמיר דדון, טריפל ונטה ברזילי. פסטיבל הסטודנט המשותף בטכניון 2019, 29 עד 30 במאי ברדיו חיפה. כרטיסים באתר הפסטיבל. ביטחון בחיים חשוב, וגם לברכיים. שאלו את האורתופד על ארטריז של חברת פרינג להקלת כאבי הברכיים. לפרטים נוספים חפשו אותנו בפייסבוק. ארטריז מורידים את הכאב על הברכיים. קבוצת גושרים הגיעה לחיפה. נפתח קורס גישור מקצועי בשלושה ביוני בשעות אחר הצהריים. בואו ללמוד את המקצוע הכי מבוקש עם הטובים ביותר. לפרטים נוספים, כוכבית 6202, או היכנסו לאתר goshrim.co.il. אני רוצה! רוצים מכונית? ייכנסו לאוטוסנטר ותענו מהנחה עד 30 אלף שקלים על מגוון ענקי של רכבים. אוטוסנטר, כוכבית 2332, כפוף לתנאי המבצע. יום מחירות מיוחד במשביר לצרכן. היום, 21 במאי, עד 30% הנחה על הכל בו שבמבצע. ורק היום, 21% נוספים למועדון. משהו חדש קורה במשביר, כפוף לתנאי המבצע. נו, איפה רמי? הוא כבר היה צריך לחלק לנו לחם. בטח נתקע בבנק, עושה ביטוח משכנתה. בלי להשוות קודם בביטוח ישיר? איזה עצלן! הוא היה יכול בקלות לחסוך הרבה כסף, זמן, וגם לחסוך לי את הרעב. איזה רעב, כבר שעה אתה אוכל לי פה את הראש. למה לעשות סיפור מביטוח משכנתה? לא משנה איזו הצעה קיבלתם, ביטוח ישיר מתחייבת לתת לכם הצעה זולה יותר בביטוח המשכנתה. התקשרו עכשיו. 95 ביטוח ישיר. כפוף לתקנון. IDI, חברה לביטוח. שלום לכם, לג בעומר מביא איתו חגיגות ומדורות. חשוב לנו להזכיר לכם שאסור להדליק מדורות סמוך למתקני חשמל או מתחת לקווי חשמל. במיוחד מסוכנת הבערת ערימות עצים גבוהות ליד עמודי חשמל וקווי חשמל. אש וקיצים עלולים להגיע לחוטי החשמל, לשרוף אותם, לסכן חיים ולגרום הפסקות חשמל. הרחיקו מדורות לשטח פתוח ושמרו שלא יתלקחו ולא יסכנו אתכם ואת רשת החשמל. לג בעומר שמח ופתיחותי. איתכם בכל רגע, חברת החשמל. עכשיו בלופינסקי טרייד אנד ליס, סקודה אוקטביה שנת 2015 מיד ראשונה מ-59,900 שקלים, 22 עד 24 במאי, כוכבית 3008. קומבודקס, הדור הבא של משקחי הכאבים. קומבודקס, היחיד בישראל המשלב פרצטמול ואיבופרופן לשיקוך כאבים ולהורדת חום ללא מרשם. קומבודקס, יש להם מלון הצרכן לפני השימוש, מכיל פרצטמול ואיבופרופן. איזה אוכל טעים, זו ממש חוויה קולינרית. לא חוויה קולינרית, חוויה קולינריק. רשת קולינריק הגיעה למרכז חורב, מעדניה, אוכל מוכן, קצבייה ודליקטסים. בואו לקולינריק במרכז חורב. מחכה לכם חוויה קולינריק. מנורות, שעונים וגאדג'טים מדליקים, עכשיו בחנות שיאומי בקריון מקבוצת המילטון. הגיע הזמן להתקדם לפרויקט ווי של יובל אלון בשכונת הרקפות בקריית ביאליק. סטנדרט זה סטנדרט, דירה זו דירה, מיקום זה מיקום, חינוך זה חינוך, ופארק זה פארק. לפרטים כוכבית 35-36. היי,
כאן שלומי קוריאן. מחפשים לקנות רכב? אל תהיו מטורטרים. ייכנסו לאלבר, תענו מהנחות קיץ לוהטות על המון מכוניות, ובתוך שעה תצאו עם רכב חדש. מי שנכנס לאלבר יוצא... כפוף לתקנון. מזגני פמלי, סין הטכנולוגיה במיזוג. ועכשיו במבצע, 7 שנות אחריות על מגוון מזגני פמלי. פמלי. טורנדו במחירים נמוכים במיוחד לקראת הקיץ. מזגן סאגה 1 כוח סוס מבית טורנדו, ועכשיו רק ב-1190 שקלים, וגם 5 שנות אחריות. עכשיו בתמנון, כל קולקציית הקיץ עד 70 שקלים, כולל ג'ינסים וסמלות. תמנון. Right in front of my face and I just cannot hide it finally סוף סוף טסים לחול סוף סוף דיוטי לא בכל יום אתם בדיוטי אז כשאתם סוף סוף פה אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון הרגע שאמרת לו כן הרגע שהבת שלך התחתנה הרגע שעמד לידה בלידה הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות. אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. יצרי רגע, קבלי החלטה ונחזיר גם את החיוך שלך לחיים. 1-800-302-301, דוקטור בלן. שלום, אני צריך להחליף מצבר ברכב. יש לי מצברי חרטה. ורטה? לא, ורטה, חרטה. ורטה, לך תקנה באוטודיפו. עכשיו באוטודיפו, מצברי האיכות של ורטה עם 24 חודשי אחריות, מ-599 שקלים בלבד. ברכב סומכים על אוטודיפו. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, גיא בן זיו כתב וואן, מה קורה גיא? אהלן, מה קורה? וואלה, שמע, אתלטיקו מדריד, היום מול ביתר ירושלים בטדי, ספר לנו קצת. אתה מגיע? לא. לא. אוקיי, אז 30, כמעט 30 אלף אוהדים כן יגיעו היום לטדי. וואו, 30 אלף, תורף. אמור להיות אצטדיון מלא, נותרו עוד כמה כרטיסים בודדים, כמה עשרות בודדים של כרטיסים. כן. ובוא נראה, זה משחק ראווה, משחק רציני, כי אתה יודע, יש הרבה פעמים שקבוצות כאלה מגיעות לכל מיני מקומות באסיה, ואתה יודע, משחקים כדי, בעיקר כדי להיראות. מעניין אם מתפתח פה איזשהו משחק אמיתי בין ביתר ירושלים לאתלטיקו מדריד, אבל מה שבטוח תהיה חוויה היום בטדי. אגב, דיברנו על זה גם לפני השידור, אם יהיה איזה 4-4 כזה שיהיה כיף לצופים, או שיבואו באמת לריב אתלטיקו מדריד, כי הם קבוצה, אתה יודע, או לשמור על הרגליים, אתה יודע, שבמשחקים כאלה לפעמים אתה חושב כבר על העונה הבאה ועל הרגליים, וחלק עוזבים את ריאלה את אתלטיקו, נכון. ולא רוצים, אתה יודע, לסכן את עצמם. בוא נראה, זה פעם ראשונה שביתר ירושלים תשחק במשחק מהסוג הזה, ומתכננים פה לעשות איזושהי מסורת בעניין הזה, וכל שנה להנחית פה איזושהי קבוצה שצחק נגד ביתר. זה מה שמשה חוגג רוצה לעשות כל שנה שתגיע פה איזו קבוצה? כן, יש איזה... למה דווקא בסוף עונה אבל ולא בתחילת עונה? אתה יודע שכבר בונים סגנים חדשים וכל מה שקורה מסביב. זו שאלה טובה, אבל עכשיו, הפעם זה היה משהו כזה שהיה, בוא נאמר, על הדרך כזה, משהו שחשבו עליו לקראת סוף העונה, שביתר קצת איבדה עניין בליגה. אוקיי. אז אמרו, יאללה, אולי נעשה איזשהו משהו כזה, אבל חוגג רואה בזה איזשהו משהו שממתג את ביתר אחרת, איזו חשיפה קצת לאירופה, שהשם של ביתר, אתה יודע, ידברו עליו עכשיו קצת בהקשרים אחרים, ולא רק בארץ, אלא גם באירופה. ככה מסתכלים על זה בביתר ירושלים, והפכו את זה למסורת. בוא נראה שנה הבאה את מי מנחית פה. כן, בוא נראה אם אתה כבר איתנו על הקו, ספר לנו קצת, יוסי התחיל לעבוד, מה הולך בביתר, עדיין אין מאמן, שחקנים, מה חדש? כשאני אומר לאוחנה ולבניון, עדיין אין מאמן, הם אומרים, יש מאמן, קוראים לו ניר קלינגר, אבל זה מאמן שאמור לסיים את דרכו בעוד שבוע, ביוני הוא אמור לקבל הודעה על סיום דרכו במועדון, כן. ומי שצפוי להתמנות זה רוני לוי, למרות שחוגג מפציר באוחנה וביוסי בניון לשבת עם, ולנסות למצוא צוות זר לאימון הקבוצה, זה לא פשוט, כי זה עלויות גבוהות. מה זה? למה מפציר? אמרו כל הזמן שזו החלטה של יוסי, שיוסי לרד. לא, הוא, אתה יודע, הוא מביע דעתו.
כן, שיבו גם עם אחרים, תשמעו לפני שאתם מחליטים, אבל אני, ממה שאני יודע, הם החליטו שזה יהיה רוני לוי. כן. אלא אם כן באמת ייפול פתאום איזה מאמן זר, איזה פאקו כזה שיבוא במחיר נו שפוי, אז זה יכול להיות שילכו ילכו על זה, כי בניון עדיין לא הודיע רשמית שזה רוני לוי, וכן בודק כל מיני אופציות. אבל אם זה לא יהיה צוות זר, וזה הולך לכיוון שלא יהיה צוות זר, בגלל העלויות המטורפות, כי צוות זר זה מאמן ועוזר מאמן ומאמן שוערים ומאמן כושר, ואתה יודע, כל החבילה, ולדאוג להם לדירות ולרכבים, זה המון כסף. אז יכול להיות שבסוף זה, בגלל העניין הכספי, ירד מהפרק, וזה יהיה רוני לוי שיחתום בביתר לעונה אחת בלבד, ולא לשתי עונות. רוני יסכים לדבר כזה? אני לא בטוח, אני לא יודע. יסכים. בגזרת השחקנים, הולכים לראות משהו מעניין. תראה, אחד הדברים המעניינים יהיה מאור בוזגלו. מאור בוזגלו חזר לשחק העונה, קיבל את הבמה בביתר, זה היה איזשהו הסכם של חוזה של... בצד של בוזגלו מדברים על קשרה מצידם, כי זה חוזה של אחרי פציעה. כן. הסכומים שדורפים בצד של בוזגלו הם יותר גבוהים, ובביתר לא מוכנים לשמוע, אז כנראה שזה... לא מוכנים לשמוע? לא מוכנים לשמוע. לא, על שדרוג השכר שלו בשום אופן, מדברים על זה קצת להוריד. אז יש שם פערים מאוד גדולים. עדיין, יבואו רוני לוי והתעקש שהוא רוצה את מאור בוזגלו, אז יכול להיות שיגיעו להם מקשר. אין, אבל זה לא ייפול. אם רוני לוי יגיע לביתר ירושלים, זה לא ייפול על הסיפור הזה. הוא לא ייתן לדבר. הוא לא ייתן לזה ליפול בגלל זה. נכון, ויש עוד את השחקנים כמו טל קחילה, שעדיין לא יודע מה קורה איתו, מסיים חוזה בביתר ירושלים. יש את טיירה וסיימן שמחזיקים בחוזה לעונה הבאה ולא כל כך בונים עליהם. רוצים להביא חלוץ. יש לי יוסי בניון הרבה עבודה, היום הוא ישחק איזה 10 דקות, 15 דקות במשחק מול אתלטיקו מדריד, כן. וחלק מהשחקנים שהוא ישחק איתם, הוא חייב יצטרך גם להודיע עליהם, אני לא יודע אם מיד בסיום המשחק, אבל בטח בימים הקרובים... זה לא פשוט, זו סיטואציה לא פשוטה. סיטואציה קשה מאוד, אבל הוא מוכן לזה, הוא יודע שזה לא יהיה נעים, אבל היום הוא ישחק עם שחקנים, שבעוד יום יומיים הוא מודיע להם, שלא בתוכניות שלו. אלי אוחנה משחק? לא יודע, מישהו פגשתי היום, אומר לי, אלי אוחנה גם משחק. אלי אוחנה לא משחק היום, אבל אלי אוחנה יכול להיות שיחזור ללבוש את בגדי הכדורגל לכמה דקות במשחק הפרישה של יוסי בניון שאמור להיערך באוגוסט. אה, יש עוד משחק פרישה של יוסי? משחק פרישה, לא היה עדיין משחק פרישה, אוקיי. היה משחק מול אשדוד שזה פרידה מהכדורגל. אז מה יהיה באוגוסט? יוסי מתכנן, הוא לא מגלה לכולנו מה, אבל אנחנו שומעים שהוא מתכנן להביא כל מיני שחקנים ששיחקו איתו לאורך כל השנים, לאורך הקריירה שלו. להביא אותם לארץ ולעשות איזה משחק ראווה בין כוכבי ישראל לכוכבים ששיחקו עם בניון. יפה. ויכול להיות שבמשחק הזה אנחנו נראה את, את אלי אוחנה משחק כמה דקות. יפה. לך יצא לשחק עם בניון? כן. אז יכול להיות שגם אתה תקבל הזמנה. באמת תודה. תגיד, יש לי עוד שאלה, אני רוצה לחזור אותך רגע לעניין של בוזגלו. מהו בוזגלו אם לא מסתדר בבית ירושלים? אני הולך. מה, איפה הוא יקבל כל כך הרבה כסף כמו שהוא דורש בבית ירושלים? מי ייתן לו כל כך הרבה כסף? זו שאלה טובה, אתה יודע, כששואלים את יעקב בוזגלו, אבא, מה מסתתר מאחורי כל הדרישות האלה, הוא אומר שהוא יכול להחתים את מאור בוזגלו בסכומים שהוא ראוי להם. מה זה ראוי להם? דבר איתי סכומים רגע. מה זה ראוי? אני חייב להבין מה קורה פה. הוא התרגל בבאר שבע להרוויח סכומים שנעים סביב ה-350-400 אלף לעונה, דולר. בביתר השנה הוא קיבל בסביבות ה-200-220. הוא רוצה לחזור לסכומים של פעם, של ה-350. הם לא ייתנו לו את זה. אין לו סיכוי. בביתר לא ייתנו לו את זה בוודאות. אני גם לא יודע מי בכדורגל הישראלי. במכבי חיפה אני לא מאמין. במכבי תל אביב אני לא חושב. איפה? באר שבע אולי. אולי איך תדע, אולי שתחו אותו... אלונה, תיתן לו 400 אלף דולר? לא, אז 300 לשלוש שנים. לשלוש, לא יודע. אני אומר, תראה, מאור מוזגלו כבר... אני, שתבין, אני מאוד אוהב את מאור, אני רוצה שהוא יצליח, באמת, אבל אני רק רציתי קצת לעשות סדר בדבר. תראה, את השאלות האלה אנחנו שואלים כל הזמן את יעקב מוזגלו, והוא יש לו ביטחון של אדם שלו, הוא יכול אפילו להוציא לשחק בחול אם הוא רוצה, אז יכול להיות שהוא יודע מה שהוא עושה ואיך שהוא מתנהל, אבל אתה יודע, יש כל מיני דיבורים על הפועל תל אביב, שתציע למאור חוזה ארוך דווח, מהפועל תל אביב, באיך שהיא מתנהלת, אי אפשר לדעת מה יהיה בעוד יומיים. עזוב, לא, זה בדיחה. זה סיכון ללכת בהפועל תל אביב. הם תמיד אומרים שביתר בעדיפות ראשונה. בן זיו, אני חייב רגע להיכנס אתך רגע לסיפור הזה של אוחנה, חוגג ובניון. איך לדעתך הדבר הזה הולך לעבוד? כי כולנו יודעים מי זה יוסי, מי זה אלי אוחנה, מי זה חוגג, כל אחד מהם הוא מאוד דומיננטי בדרכו, כל אחד באיך שהוא רואה את הדברים, כל אחד יש לו תמיד מה להגיד, השאלה איך זה יעבוד, איך הדבר הזה הולך באמת קדימה, לטוב, לרע, הולך להיות לא פשוט לפי דעתי. כולם חושבים כמוך, אגב גם אני, אבל כשאנחנו מסתכלים על איך שזה התחיל לעבוד, יוסי בניון הוא האיש
שאמון על הצד המקצועי, והוא זה שאמור להיות המילה האחרונה. מה הכוונה? אם הוא רוצה שרוני לוי יהיה המאמן, אז רוני לוי יהיה המאמן. אף אחד לא יתווכח. כן, אני, זה ברור לנו, אבל אתה יודע, אני תמיד מסתכל צעד קדימה. הרי הכדורגל הישראלי שלנו, אנחנו גדולים בלפוצץ דברים ובלהרוס דברים, וישר, אתה יודע, כולנו יוצאים מהכלים. השאלה היא, אתה יודע, בביתר ירושלים זה סיר לחץ של שנים, אתה מכיר יותר טוב ממני. בוודאי. פתאום, אתה יודע, שבועיים, שלושה לא טובים, מה קורה שם? לא הולך. בדיוק, שבועיים, שלושה. זה המבחן, זו השאלה שלי, שאתה מכיר יותר ממני. מה אתה רואה? מה דעתך? ממה שאני רואה... ממה שאתה מכיר את הנפשות הפועלות. אני רואה שחוגג פתאום חוזר ומתערב. אתה יודע, בעונה האחרונה חוגג קבע המון. ואנשים אולי לא יודעים, אבל הוא הביא שחקנים לביתר, את מר בוזגלו וטל בן חיים. קודם כל אנחנו כן יודעים. השאלה היא אם הוא יזוז אחורה, אם לא פתאום הוא יראה אחרי שבועיים, שלושה, השקלתי כסף, לא הולך, אני חוזר חזרה לבפנים. אז זה פיצוץ. אני לא פוסל שזה כן, אבל יוסי בניון נערך לתרחיש כזה מהבחינה, במעשית הוא נערך לזה, מבחינה חוזית. הוא חתום בהסכם בין יוסי בניון לבין משה חוגג, שהוא לא מתערב, גם אם לא הולך, ואם זה קורה, הוא יכול להגיד תודה רבה, לא מתערב. אתה יודע מה זה חוזים אצלנו בכדורגל הישראלי? שווים, אתה יודע למה, אני לא רוצה לדבר פה בצורה לא יפה. נכון, אבל כשחוגג ידע שהוא מסיים לא יפה עם בניון, ומסלם לו את החוזה לשנתיים שיש לו, יכול להיות שהוא עושה פעמיים לפני שהוא מתערב, לא? בן זיו, אני אגיד לך משהו, אני לא זוכר מתי משהו בכדורגל הישראלי, אז זה נגמר יפה. נכון, הדברים בדרך כלל נגמרים לא טוב. חואר. בטח שיש לנו בעלים דומיננטיים, וראינו שחוגג הוא לא... שמע, אולי הבעלים פה בכדורגל הישראלי מפריעים. לא יודע. אבל הם שמים את הכסף, יש להם דעה, ואתה יודע, בביתר היה את אלי תביב, שהיה מאוד מעורב, וגם מעורב מקצועית, וגם הצליח לו באיזשהו מקום. אלי תביב, לאן שעוד תיקח את זה, תמיד הוא הצליח. כל מקום שהוא היה. נכון, ואיזי סירצקי, ואלונה, וכולם, וג'קי בן זקן, וכולם בסופו של דבר, שהם שמים את הכסף, הם גם רוצים להיות מעורבים. יש כאלה שיותר וכאלה שפחות. הפתיחו לבניון שחוגג הולך אחורה, לגמרי. בוא נראה, זה יחזיק מעמד. ימים יגידו. גיא בן זיו, תשמע, תבלה, תהנה היום. תודה רבה. ביי, תודה. ביי להתראות. אני... שבת על הדיון, לא? אוחנה, בניון, חוגג, מה אתה אומר? מאוד מעניין לראות איך השילוב המשולש הזה... כן, זה הכל עניין של תוצאות, לאן זה ילך? בדיוק, שטוב טוב, כשלא טוב, מי כמוך מכיר את זה? אתה לא תהיה בטדי היום? אני לא, אבל... למה? סך? נסיעה ארוכה. אבל מעניין איזה משחק נראה היום באמת, עם 1-0, 2-0, או באמת, אתה יודע, תצוגת כדורגל ככה, אבל יפה, 30 אלף אוהדים, יפה מאוד. אני יודע כדורגל. בואו נעשה קצת כותרות לפני הפרסומות. אז אופר טסל פאפה, מאמנה של נס ציונה, הודיע אתמול אחרי המשחק שהוא בעונה הבאה לא נשאר בנס ציונה. אז המאמן שאלה את הקבוצה לליגת העל, הפתיע ואמר, לא אעלה עם הקבוצה ולא יהיה שם מאמן צללים, אני לא עושה צחוק ממעמד המאמן, לא רואה משהו אחר. לא הבנתי כל כך מה היה דחוף לו ישר אחרי שהוא עלה ליגה להגיד את זה, ועל איזה מאמן צללים הוא דיבר, אבל יש דברים כנראה שהוא יודע. ברור. הקבוצה פחות מרוצה, נצרת אלית, אז מנכ״ל נצרת אלית נגד הפולה, זה מוזר וחשוד, גיל ברם בטענות קשות נגד הקבוצה. שיסתכלו על עצמם, על התקופה, זה בידיים שלהם. לא יצחו כל כך הרבה משחקים, זה היה אצלהם בידיים. חד משמעית, הפועל חיפה מעוניינת בחלוץ, מצ'י. אופה, כן, חיפה, מה איתם? מעוניינת בחלוץ, מצ'י ינקובסקי. רגע, צור, מה מעוניינת? יואב הולך, לא? נשאר, הולך, מה קורה פה? אנחנו נברר את זה מחר יותר לעומק. לפני שרואים מי בא וכל הספקולציות והבלבולים האלה, בוא נראה אם יש בכלל בעלים. זה גם נכון, רק נגיד שהוא שחקן התקפה בן 29, שכבש העונה 10 שערים בליגה הפולנית, הבחירה ב-32 הופעות, במדי ארקה גדיניה, וכותרת אחרונה... שמע, זאת הכותרת הכי חלשה שלך? מי הרגע שאתה עושה את הכותרות? אני אעשה, תגיד, זה כותרת. ג'ון אוגו ייפרד מבאר שבע בשבת, ואמר, בזכותכם הפכתי לווינר, האוהדים מכינים... אבל הוא כבר נפרד, לא? יש פה הרבה פרדות, גם ראית, גם בן זיו אמר עוד פעם, משחק פרדה לבניון. כל האתלטיקו מדריד הזה התחיל מאיזה משחק פרדה, הפך לרעבה, ובואו נלך לפרסומות. יאללה. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות מונסניור, 38 שנות ניסיון, כי יש רק בית אחד לחליפות לגבר. מונסניור, הרצל 48 והחנייה חינם. אתה מבין את זה שלא גנץ, לא ביבי, לא שביבי, אף אחד לא ישמור עליך. דאץ נגד כל העולם. למה עוד 20 שנה, אם אפשר לזרוק אותם הביתה? דאץ נגד כל העולם. ליאור דאץ מתרגז ומרגיז את כולם. שישי בשתיים, רק ברדיו חיפה. רדיו.
שואבי אבק חכמים במחירים אטרקטיביים. להשיג בחנות היבואן הרשמי של שיומי בקריון. מבצע לג שמח לחברי מועדון אשמורת 360 של הסתדרות המורים. מבחר הטבות לוהטות לכל המשפחה בלג בעומר, לספארי, סינמה סיטי, קפצובה, מקדונלדס, צומת ספרים ועוד. חפשו את ההטבות באתר. לג שמח. הרגע שהיא אמרה לך כן. הרגע שהבן שלך התגייס. הרגע שהנכדה שלך נולדה. הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות. אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. עצור לרגע, קבל החלטה ונחזיר גם לך את החיוך לחיים. 1-800-302-301 דוקטור בלן. רשת חנויות כתר גאה להציג קולקציית ריהוט הגן החדשה לקיץ במגוון רחב של דגמים ועיצובים שישדרגו לכם את הגינה והמרפסת. לדוגמה, מערכת ישיבת טריפה, ספה זוגית, זוג קורסאות ושולחן קפה תואם רק ב-1299 שקלים. להשיג באתר וברשת חנויות כתר בפריסה ארצית. כתר, פתרונות מעוצבים. צריכים משקפי ראייה? עכשיו בקרולינה למקה. כל משקפי הראייה רק ב-250 שקלים. כן, מחיר כזה עוד לא היה. כל משקפי הראייה ב-250 שקלים. כולל מסגרות, עדשות וציפויים. כפוף לתנאי המבצע. קרולינה למקה ברלין. אתם קבעתם. קורקומין ליקוויד ג'ל של סופרב. מוצר השנה בקטגוריה תוספי תזונה. בעל הפטנט הייחודי לספיגה יעילה ומשופרת. מרגישים טוב שזה סופרב. רק עכשיו, במחסני חשמל, סלולר, מחשבים ואביזרים, במחירים הזולים ביותר בישראל. בירה ובולון, האוקראינית המושכת, עכשיו בישראל. בירה ובולון, תטעם, תבין. מכיל אלכוהול, מומלץ להימנע משתייה מופרזת. איפה קונים צמיגים לרכב? רק באוטודיפו. מבצע צמיגים מטורף, 4 צמיגים לרכב, רק ב-600 שקלים. ברכב סומכים על אוטודיפו. ברכב סומכים רק על אוטודיפו. מאות אלפי ישראלים כבר בחרו מזגני פמילי. מה איתכם? מזגני פמילי, שיא הטכנולוגיה במיזוג פמילי. אחים שלי, כאן סמיו. רק בחברת סלולר ווי, המחיר לא משתנה לעולם. סלולר עם 80 ג'יגה ב-33 שקלים לחודש לכל החיים. אצל כל חברות הסלולר האחרות כתוב בחוזה שהן יכולות להקפיץ את המחיר מתי שבא להן. מוסר אסקל, מחיר קבוע לכל החיים יש רק בווי. להצטרפות ייכנסו לאתר או חייגו כוכבית 0051. גם שבולט אקווינוקס מחכה לכם ב-7 סייל של שבולט. מ-139,900 שקלים. 7 סייל של שברולט, 7 ימי מחירות מטורפים שפשוט אסור לפספס. לפרטים חייגו כוכבית 3505, כפוף לתנאי המבצע. טרנטוטואן, לה קאזה די אביטי. סוביטו סוביטו, איל גרנדה קולקציון דימון סניור. ולמי שלא הבין, קולקציות מטורפות של חליפות בבית של החליפות. מון סניור, כי חליפות קונים רק במון סניור. מון סניור, מון סניור, מונסניור, הרצל 48, וחני החינם. תתחדשי, התקנתי לך טורנדו מאסטר איקס, אמן, עוצמתי. מהמם? זה מזגן לשנים. שנים? פה אנחנו בעצם נפרדים, טורנדו? אה? אתה משחק לי בלב, טורנדו. טורנדו מאסטר איקס, עם 5 שנות אחריות מלאה. בקיץ הישראלי, רק טורנדו. הלכת לבד והביטוח הלאומי אמר לך לא? בפעם הבאה תבוא עם העזרה של חברת לבנת פורן. לביטוח הלאומי לא הולכים בלי העזרה של חברת לבנת פורן. כוכבית 2468. חברת לבנת פורן. עכשיו בתמנון, כל קולקציית הקיץ עד 70 שקלים, כולל ג'ינסים וסמלות. תמנון. יונדאי חוגגת 25 שנה בישראל, כל הדגמים, בכל אולמות התצוגה, בחגיגת התוות של פעם ב-25 שנה. בואו לחגוג איתנו, 17-24 במאי, יונדאי. לפרטים חייגו, כוכבית 8241. פיינלי! סוף סוף טסים לחול, סוף סוף דיוטי. לא בכל יום אתם בדיוטי, אז כשאתם סוף סוף פה, אל תפספסו את ג'יימס ריצ'רדסון ותענו משלושה בסמים ב-99 דולר ממגוון בסמים. ג'יימס ריצ'רדסון, כפוף לתקנון. הדרין, המומחה בהגנה ובטיפול מפני קינים וביצי קינים. הדרין, הדרין, תופס את הקינים בביצים. הדרין,
עדרין, תפסתי. הגיע הזמן להתקדם לפרויקט ווי של יובל אלון בשכונת הרקפות בקריית ביאליק. סטנדרט זה סטנדרט, דירה זו דירה, מיקום זה מיקום, חינוך זה חינוך, ופארק זה פארק. לפרטים כוכבית 35-36. קריית חיים, הבית. סוף סוף מצאתי את הלוקיישן שהחזיר אותי הביתה. אלכסנדר בקריית חיים. ווואלה, להכינו מעליי? אפילו יש בריכה. קבוצת שמשי משיקה את פרויקט המגורים היוקרתי אלכסנדר, ומזמינה אתכם ליהנות מהלייפסטייל של העיר הגדולה בלב הקריות. לחיות את החיים בקריית חיים. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, מה קורה בן? מה העניינים? מעולה, אנחנו עם הפעילות שלך. כן, של בורגר סלון, בוא נגיד צהריים טובים לאופיר, אלן אופיר. אופה. בשיר, צהריים טובים? צהריים טובים. אלן בשיר, כבר גם אופיר יהיה איתנו על הקו, נחזיר אותו. אופיר קיבל לחץ פתאום, הוא נדק. כן, אבל בשיר, אני רואה פה שהוא עד מכבי, והולך למשחקים בשיר? בטח. כן? מה אתה אומר בשיר, יום שבת, מול מכבי נתניה, מה דעתך? עזרת השם ניצחון, 1-0, אירופה על הברך. יאללה, הלוואי. הלוואי, הלוואי. אופיר איתנו? אופיר איתנו, אנחנו כבר נבדוק את זה. טוב, אם אין לנו את אופיר. אם אין את אופיר, אנחנו נעשה את החידות, את השאלות לבשיר, ובמידה והוא יענה על שתי שאלות, נכון? אופיר לא מתחבר, אפשר לוותר עליו, אין לנו זמן, תרוץ עם בשיר, יאללה, קדימה. אתה איתי, אני הולך לשאול אותך שלוש שאלות, מספיק לענות על שתיים, נכון? ברגע שענית על שתי שאלות, נכון? זכית בפרס, סבבה? סבבה. יאללה. אז תגיד לי בשיר, שאלה ראשונה, כמה מאמנים ימנו העונה בהפועל חיפה? שלושה. יפה, אתה גם זוכר מי? קלינגר, שרון נימן. יפה מאוד בשיר. בואו נעזור לו עם שאלה קלה, שיקח מאיתנו את הפרס. כמה שחקנים עברו ממכבי חיפה להפועל חיפה במהלך העונה? יפה, בשיר, זכית. אתה רואה, יניב, תראה, אני, אתה כל פעם אומר לי, אתה עושה שאלות קשות, אתה עושה שאלות קשות. שים לב, שאלות שאין אוהד אחד שלא יודע, ואין חיפאי שלא יודע. אז בשיר, ברכות, זכית מאיתנו בארוחה זוגית בבורגר סלון, שיהיה בתיאבון. רק אני אשלים ואגיד, רשת בורגר סלון מבית לימוזין, ביצדיון סמי אופר, זה הפתרון המושלם עבורכם. המבורגר מבית לימוזין, מבשר עגל, טלה משובח. אז אם אתם חוזרים מבילוי בים, או סתם אם אתם תושבי האזור, נאות פרס, טירת הכרמל ועובדי מתם, בואו לאכול בבורגר סלון, ביצדיון סמי אופר, ובמהלך השבוע מבצע 1+1 על כל הבירות. עזרה, צריכה מופרזת של אלכוהול, מסכנת חיים ומזיקה לבריאות, צודקים. כן. נשאר לנו כמה דקות. נשאר לנו, כי ככה... אהבתי את הפרחים שלך על החולצה. אהבת? אתה אוהב את החולצה? מאחור כתוב בלה צ'או, זה מגניב. כן, אתה איכות, אתה בכלל, אתה יודע, ברמה אחרת לחלוטין. תגיד, מה אתה הולך לעשות בחופש? אנחנו רוצים לעשות לחופש איזה... כן. ארוך. ארוך, ארוך, אבל אתה יודע, יש לנו את העבודה השנייה, הראשונה. כן, אתה בא לפה בשביל הכיף. עושים, כן, אנחנו נהנים, אנשים צריכים להבין, ברדיו באים ליהנות. אנחנו נפגשים בבוקר, יושבים, נכון, זה, אתה נכנס, מדבר. אבל אתה יודע מה קורה לי הרבה פעמים? לא חשבתי שאני ארבב כל כך הרבה אמוציות. אתה יודע, כאילו אני בא, אתה יודע איפה נפלתי? זה האופי שלך. לא, כי אני מדבר על הדבר שאני הכי אוהב. נכון, אז פה... אתה יכול להישאר אדיש? לא. אני לא אדיש את הדברים שאני אוהב. נכון. אין מה לעשות. אתה יודע, אני בכלל בחיים, אני שונא אדישות. אני קשה לי מאוד עם אדישות. זה מההיכרות שלי איתך. יש לי איזה חבר אדיש, אתה מדבר איתו, הוא בקושי עונה לך, בא לך לזרוק עליו משהו. אני לא יכול. אתה מבין, אדישות משבשת אותי, אבל... תגיד, מה שבטוח, המאזינים והמאזינות שלך אוהבים את הבחירות שירים בסוף. למה אתה נותן להם נגיעות שונות? אני אוהב את זוהר אגוב, מה זאת אומרת? אוהב, אתמול גם היינו עם זוהר. גם היום עם זוהר, וגם מחר אני אהיה עם זוהר. וגם ביום חמישי אני אהיה עם זוהר, וגם ביום ראשון, ביום שני וניפרד. טוב חברים, אנחנו צריכים לסיים. אם לא שמת לב בן פורט, לא הספקנו היום לעלות אף מאזין. לא הספקנו. אני רוצה להתנצל, כי התוכנית הייתה עמוסה ולא לנו זמן, אני מתנצל. מחר אנחנו נשתדל. יש לנו מחר, יש לנו את חמישי, אנחנו באמת מתנצלים, אבל... אנחנו נהיה פה גם מחר, חברים, תודה רבה.
רבה לכם, אני מתנצל שוב על זה שאביר המוהל רק עושה פה טעויות ודברים קטסטרופליים, אבל לא, אני מעסיק אותו, אתה יודע, אני לא משלם לו את המשכורת, אם אני צריך לשלם לו מזמן, הוא כבר לא היה פה. ואולי נאחל למאזינים, למי שיראה ביתר אתלטיקו, שיהנו מהמשחק, אני בטוח יראה, אתה הולך לראות? לא. לא? לא, אני היום עסוק. חברים, נפגש מחר, ביי.